אנחנו נמצאים עכשיו בשבת, שיעור של שבת פרשת ניצבים, דבר מלכות, לקראת ראש השנה תשס"ט. השיחה של הרב שליט המלך המשיח בדבר מלכות היא בקביעות מאוד מיוחדת באותה שנה, ועל הקביעות המיוחדת הזאת מדבר הרב שליט המלך המשיח בשיעור דבר מלכות. אם כן, בכלל ידוע שכל דבר בעולמנו בהשגחה פרטית, והשגחה פרטית היא גלויה יותר כאשר אנחנו עוסקים בתורה, כיוון שהתורה אור, האור האלוקי הוא בגלוי. כיוון שכל דבר בהשגחה פרטית לא בא ללמד רק שהוא מדויק והוא מגיע בזמן הנכון, אלא הוא מלמד עניין מסוים. הוא נעשה במכוון כדי ללמד אותנו. גם העניין של קביעות באיזה יום בשבוע יחול חג מסוים, גם הוא מלמד. ומתברר שזה מלמד באופן כל כך יסודי וחשוב, שהרבי מקדיש לזה כמעט את כל השיחה בדבר מלכות של השבוע בפרשת ניצבים. אמנם הקביעות שבאותה שנה, זה היה בשנת תשנ"א, ערב תשנ"ב, באותה שנה הקביעות הייתה קצת שונה מאשר אצלנו. למשל, ראש השנה אז חל ביום שני ושלישי, ואילו השנה, בשנת תשס"ח, ראש השנה חל בשלישי ורביעי. אבל אף על פי כן, הדברים של הרבי הם נצחיים, וגם באופן פשוט ניתן לשאוב הרבה הרבה הדרכה וחיות ונתינת כוח מהקביעות כפי שהייתה באותה שנה, איך שזה בא לידי ביטוי בשיחה של הרבי שליט המלך המשיח. והרבי מבאר את המיוחדות הזאת של ראש השנה שחל ביום שני ושלישי. מעלתה המיוחדת של השנה החדשה, תשנ"ב, מודגשת לכל ראש בקביעות השנה, בפרט בעניינים העיקריים שנקבעו עליהם סימנים על ידי גדולי ישראל. כלומר, אנחנו עדים לכך, לא רק שהראש השנה או חג מסוים, בפרט ראש השנה, כיוון שזה הראש של השנה, חשוב לנו באיזה יום בשבוע הוא חל, אלא גם חכמינו זכרונם לברכה נתנו לכך סימנים. תפקידם של הסימנים פעמים רבות הוא כדי להקל על הזיכרון. אבל לפחות בעניין שלנו כאן, מתברר שמעבר לעניין של אמצעי עזר לזכור דברים, לזכור מתי הקביעות וכן הלאה, יש כאן איזשהו מסר כדי להבין את המשמעות של המיוחדות של השנה הזאת. ניתן להבין את זה דווקא ביותר על ידי ההתבוננות ברמז ובסימן שחז"ל נתנו לקביעות של השנה. ומהם, הקביעות בראש השנה ביום שני בשבוע, כי הסימן פת בג המלך. אומרים חז"ל, פת בג המלך, בג המלך פת וילך. נשמע קצת מוזר, אבל תכף נבין את זה בעזרת השם, שכשחל ראש השנה, שעניינו שתמליכוני עליכם, זה רומז למילה המלך, כאשר ראש השנה שנרמז במילה המלך חל ביום ב' וג', ב' או ג', וזה מה שנקרא בג המלך, כאשר ב' וג' אנחנו מכריזים את המלך, דהיינו ראש השנה, אזי פת וילך. פת מלשון פתות אותה פיתים, מלשון פת זה פרוסה, זה חלק, ו... במצב כזה, בקביעות כזאת, צריכים לחלק בין שני הפרשיות שבדרך כלל מחוברות, ניצבים וילך. בקביעות כזאת, אנחנו צריכים לחלק את הפרשיות, ואז ניצבים תהיה שבת שלפני ראש השנה, שייכת לשנה הנוכחית, ואילו וילך זו שבת שתהיה לאחר ראש השנה, שייכת כבר לשנה הבאה לטובה. דהיינו שמחלקים ניצבים וילך לשתיים, שקוראים פרשת ניצבים בשבת שלפני ראש השנה, שבת סליחות הבית ופרשת וילך בשבת שלאחר השנה, שבת שובה. הביטוי הזה בכלל, פתבג המלך, זה ביטוי שמופיע בדניאל, שם מסופר כאשר לקחו את נערים נבחרים מזרע המלוכה, ואלה הם היו חנניה, מישאל ועזריה ודניאל, ולקחו אותם אל החצר המלך על מנת לגדל את הילדים האלה במלכותו של המלך, והמלך קיווה שלאחר מכן הוא יוכל להשתמש בהם כיועצים. אבל כיוון שהם נמצאים בחצרו של המלך, והמאכלים שם הם מאכליו של המלך, כמובן לא כשרים, הייתה בעיה, וחנניה, מישאל ועזריה כמובן לא הסכימו לאכול, והאחראי על טיפולם היה המלצר שהיה מביא להם את האוכל, סוכם איתו שיביא להם רק זרעונים, וככה הם היו ניזונים מהזרעונים, ולא חסר היה להם דבר, והם גדלו כיהודים כשרים ושלמים, עד הסיפור הידוע של חנניה, מישאל ועזריה. אבל לגבי ענייננו, שם מופיע הפסוק, וימן להם המלך
פדבג ומשתב. זאת אומרת שהמלך היה מזמן להם כל יום את האוכל המתאים להם ושולח אותו על ידי האחראי. אז שם מופיע הביטוי פדבג המלך, המזון שהמלך היה מספק להם. והביטוי הזה, שנשמע ביטוי בביטוי ברמית, נשמע קצת חריג, משמש בדיוק כביטוי תואם לקביעות המיוחדת שבה אנחנו נמצאים. דהיינו, כאשר בג המלך, ראש השנה יוצא ביום שני ושלישי, או שני או שלישי, כפי שזה הקביעות של השנה הזאת, שראש השנה יוצא בשלישי, ולמחרתו גם יום רביעי, אבל יום ראשון ויום שלישי. אז אם כן, בימים בג המלך, במצבים כאלה, קח את ניצבים ויהיה לך את שתי הפרשיות, פצוץ אותם פיתים, חלק אותם, ואז ניצבים לפני ראש השנה, ויהיה לך לאחר ראש השנה. נשמע רק סימון טכני, אבל הרבי של צמל חמשיח מבאר שיש כאן עניין עמוק ביותר. הרבי מבאר עוד עניינים מיוחדים בקביעות של אותה שנה, אבל אנחנו נתעכב יותר על העניין הזה של בג המלך. מסביר הרבי מה המיוחדות, מעלת הקביעות דראש השנה ביום שני, כפי שאמרנו, שנה שראש השנה חל בבית או בגימל, שני או שלישי, להיותו בסמיכות הכי גדולה ליום ראשון. גם זה נשמע לנו דבר מאוד מאוד פשוט, מה המעלה של יום שני שהוא בסמיכות ליום ראשון. אם כן, מה העניין הגדול שבזה? אומר רבי שליט המלך המשיח, יום ראשון בשבוע בדוגמת יום ראשון עד התחלת הבריאה. אנחנו לא תמיד רואים את השינויים בין הימים, חוץ מאשר הלוח מתחלף, אנחנו מסמנים עוד וי ליד תאריך מסוים. אבל מי שיש לו את הראייה, או על כל פנים מי שיש לו את האמונה באלה שרואים את הדברים, יודע שאכן בכל יום יורד שפע חדש לעולם. והשפע המיוחד של יום ראשון זה שפע שהוא זהה באופיו ליום ראשון הקודם, ליום ראשון הקודם, ליום ראשון הקודם, עד יום ראשון בבריאה. כך שבדיוק אותו שפע שירד ביום ראשון לבריאה, שבדרך כלל מזוהה עם אור החסד, קו החסד, ולכן ביום הראשון בבריאה נבראו הדברים שהמאפיין שלהם הוא חסד, האור והמים, ובכלל בריאתו של העולם ביום הראשון זה עולם חסד ייבנה. קו החסד הוא שולט ביום הראשון. ולכן בכל ימי ראשון ישנה אותה חזרה של אותה הערה אלוקית של קו החסד, ועלינו רק להשכיל לנצל את העניין המיוחד שבזה. על דרך זה ביום שני, אז בכל יום שני במהלך השבועות בבריאה, מיום שני הראשון בבריאה, שאז בו נבראת המחלוקת, אז מאותו היום יש באמת בימי שני את המיוחדות, כולל הבעייתיות הידועה שבו נבראת המחלוקת, ויש כאן נטייה גם למחלוקות, למרות שאנחנו אומרים על המילים בד קודש שדווקא ימי שני יש בהם מיוחדות לקדושה והבהא תליא. על כל פנים, כל יום בשבוע הוא נושא את האופי המיוחד שלו, שזה מקביל גם לשבע המידות, שבע הספירות, חסד גבורת תפארת, נצחות יסוד, מלכות, עניין השבת. יום ראשון בשבוע בדוגמת יום ראשון דהתחלת הבריאה. וזה לא רק איזשהו תאריך שאנחנו מסמנים אותו, אלא יום זה אור, ולקרא אלוקים לאור יום. היום משמעו שיורד שפע מיוחד אלוקי המאפיין את היום ראשון. ולכן נקרא יום ראשון, אף שכבר עברו רבבות ימים ששת ימי בראשית. כמודגש גם בשירו של יום, בראשון מה היו אומרים? להשם הארץ ומלואה, על שם שקנה ויקנה ושליט בעולמו. כלומר, יום ראשון בשבוע הוא בעצם מבטא את ראשית הבריאה, כיוון שהבריאה נבראה ביום ראשון, דהיינו האיכות והאופי של היום הבריאה הוא יום ראשון, ומאז בכל ימי ראשון יש חזרה עם נתינת כוח, כולל נתינת הכוח של הבריאה הראשיתית. ואם כן, גם יום ראש השנה יש בו את אותם המאפיינים, כמו שכתוב, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. בכל ראש השנה אנחנו אנחנו מזכירים לעצמנו וכביכול לקדוש ברוך הוא, מזכירים את ראשית הבריאה. ויש איזה ביורים רחבים בתורת החסידות, כאשר אנחנו עובדים כדבאי ביום ראש השנה, בתקיעת שופר וכו' וכו', אנחנו נותנים תוקף לבריאה וכאילו נבראת, לא כאילו, נבראת אתה מחדש. וכמדגש גם באמירת המזמור לדוד, מזמור להשם הארץ ומלואה, שירו של יום ראשון, אומרים את זה בתפילת ערבית דליל ראש השנה, לאחר עמידה וכו'. מדוע נבחר דווקא המזמור הזה? כיוון שראש השנה זו התחדשות הבריאה. בין השאר זה פירוש הפסוק, תיקו בחודש שופר, בהתחדשות של השנה יש לתקוע בשופר.
ואם כן, זה גם האמירת המזמור הזה, הוא בתפילה הראשונה של ראש השנה. ועדיין הרבי לא גמר את ההסבר בהקשר למיוחדות של סמיכות של יום ראש השנה ליום ראשון. יום ראשון בשבוע אם כן מייצג את יום ראשית הבריאה, ויום ראשון, יום שני, שזה יום ראש השנה, בשנה הזאת, הוא מייצג גם כן את עניין הבריאה. כי למרות שיום ראש השנה הוא יום השישי למעשה בראשית, יום בריאת האדם הראשון, אבל רק אז בעצם מקבלת הבריאה תוקף ומשמעות. ולכן מבחינה מסוימת עצם ראש השנה זה גם כן תחילת הבריאה. ואז יוצא שיש לנו סמיכות עניינים. יום ראשון בשבוע מבטא את הבריאה הגשמית, הרגילה, ואילו יום ראש השנה מבטא, שאוכל בשנה, אותה שנה ביום שני, הוא מבטא את הענקת המשמעות והתוקף לבריאה. בפרטיות יותר, ידוע ביור הטעם שזה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, קייל יום ראש השנה. מדוע הפסוק הזה שאנחנו אומרים בתפילה, בתפילת ראש השנה, אנחנו אומרים, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, קי על ראש השנה א' תשרי, אף שבקפה באלול נברא העולם, וא' בתשרי הוא יום השישי לבריאת העולם. אם כן, מדוע אנחנו משתמשים, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון יום ראשון, לכאורה ראש השנה הוא יום שישי. אלא להיותו יום ברו אדם הראשון, כיוון שאז נברא אדם הראשון ביום השישי לבריאה, והוא בעצם עיקר ותכלית ומטרת הבריאה כולה. עד לבריאת אדם הראשון, הבריאה משמשת כתפאורה. היא בעצם רק מסגרת. חסר הנקודה העיקרית. ורק בבריאת אדם הראשון, העולם מקבל את היכולת להגיע למיצוי ולשלמות, וכפי שבאמת אנחנו רואים שאדם הראשון מיד כנס את הנבראים, והביא אותם לידי קבלת מלכות, בואו נשתחווה ונכרע לפני השם עושינו. ועל ידו נפעלת השלמות בכל הבריאה כולה, כמבואר במדרשי חז"ל, שאדם הראשון קרא ואמר לכל הנבראים שבעולם, כולם דיברו אז לשון הקודש כך שלא הייתה בעיה, בואו נשתחווה ונכרעה נברכה לפני השם עושינו. והמליך את הקדוש ברוך הוא למלך על כל ארץ, על ידי ההכרזה השם מלך גאות לבש, בין השאר זו הסיבה מדוע אנחנו אומרים את המזמור הזה ביום שישי, מזמור היום יום שישי ושבת. ודוגמתו חזרה של אותה קבלת המלכות שנעשתה על ידי האדם הראשון היא מתבצעת על ידי פירוט הניצצות שאלם כל נשמות ישראל שנתפרטו למיליוני ניצצות שהם מקבלים על עצמם מלכותו יתברך באופן מיוחד ביום ראש השנה. כמה אמר הזל, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפני מלכויות בראש השנה כדי שתמליכוני עליכם. ועל ידי בני ישראל שאנחנו מקבלים על עצמנו מלכותו יתברך נעשה גם מלך על כל הארץ. על פי זה, לאחר שאנחנו מבינים שבעצם יום ראש השנה הוא הענקת משמעות לבריאה כולה, מבחינה מסוימת זוהי תחילת הבריאה, על פי זה יש לומר שבקביעות ראש השנה בסמיכות הכי גדולה ליום ראשון, כפי שזה באותה שנה שבה נאמרת השיחה, שיום ראש השנה יוצא ביום שני בסמיכות ליום ראשון, מודגשת שלמות הבריאה כולה, כמו שהיא במעמד ומצב דיום ראשון, שנקרא יום אחד, שהיה הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, היינו שגם לאחרי שנבראו כל הנבראים שבעולם, מאיר ומתגלה בעולם שהקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו. אם כן, כאשר ראש השנה יוצא בסמיכות ליום ראשון, ויום ראשון משדר את העניין של ראשוניות ואחד, כפי שאומר הפסוק, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, לא ויהי ערב ובוקר יום ראשון, כפי שנאמר בהמשך יום שני, יום שלישי, אלא ביום ראשון בבריאה נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, כיוון שעדיין אין את המציאות של הפרדה, הרקיעים, ההפרדות, החלוקה בין ארץ ליבשה, כל הפעולות האלה שמאפיין אותם קו הגבורה, הם רק מתחילים ביום שני לבריאה. ועל כן ביום הראשון לבריאה הכל הוא באחדות, אלא שזוהי אחדות שעדיין לא עברה את תהליך הפירוד. ואילו ימי ראש השנה שחלים לאחר מכן, אנחנו מחזירים את המציאות לאחדות הראשונית, אבל אחר שכבר עברנו את שלב החלוקה והמחלוקת. ועל כן האחדות הזאת היא הרבה יותר נעלית. ולכן ראש השנה שחל בצמוד ליום ראשון, שמבטא יום אחד, מלמד שגם ביום ראש השנה, למרות שביום שני בשבוע, גם כן הוא מביא את העולם לידי אחדות שבו מתגלה אחדותו יתברך, הנקודה של למעלה מתחלקות. ועוד בעיקר, שבקביעות ראש השנה לאחרי יום ראשון,
ביום שני הסמוך אליו, אבל לא ביום ראשון עצמו, כיוון שאם זה היה מתרחש ביום ראשון עצמו, היה יותר קל לנו לזהות שראש השנה זועק אחדות, כפי שהיום, אבל ראש השנה, כל זמן שקביעת המועדים היא על פי החשבון, ראש השנה לא יכול לחול ביום ראשון, לא עדו ראש ולא בדו פסח. אם כן, יוצא שהאפשרות שהכי קרובה שראש השנה יתלבש על יום האחדות, יום ראשון, זה רק ביום שני. אבל כאשר הקביעות היא חלה באופן הזה, מודגש שבראש השנה ישנו עניין נעלה יותר, שבא לאחרי יום ראשון, החידוש שעל ידי עבודת האדם, בהוספה על שלמות הבריאה שנעשתה על ידי הקדוש ברוך הוא. יום ראשון, לכל הדעות, הוא מבטא את היום הראשון בבריאה, זהו מעשה אלוקי טהור. אין כאן שום מעורבות של אדם. ואילו יום שני בקביעות שבה אנחנו מדברים, זה יום ראש השנה. ראש השנה כיום בריאת אדם הראשון, מבטל לראשונה את החידוש שהקדוש הוא כל כך ציפה לו. וזה החידוש של עבודת הנברא. עד יום ראש השנה אין את העניין הזה של עבודת הנברא. רק ביום ראש השנה, האדם הראשון אוסף את הנבראים ומלמד אותם, נדרשת מאיתנו עבודה, קבלת עול מלכותו. אם כן, אנחנו מתחילים להבין את הקביעות, או את המעלה שבקביעות הזאת, כשראש השנה חל ליד יום ראשון, וכשאנחנו נותנים דעתנו על הקביעות הזאת, אז מיד מזדקרת לנו מול העיניים הנוסחה. אנחנו נמצאים ליד אחדות, צריכים ליישם אותה גם ביום שני, ביום שנבראת בו מחלוקת, כיוון שזו עבודתנו, ואז מגיעים ליום השלישי. באותה קביעות, באמת היום השני הוא יום שלישי, ומבחינתנו בשנת תשס"ח ראש השנה חל מיד ביום שלישי, ועל מעלתו של יום שלישי נראה בהמשך. בינתיים ובהקדים שיום ברו אדם הראשון הוא ראש השנה לא רק בגלל השלמות שבבריאת האדם כשלעצמה, אדם שהוא נברא זה גם כן יצירת מופת של הקדוש ברוך הוא עם כל הפלאים שאנחנו מודעים להם ולא מודעים להם, אלא גם בעיקר בגלל השלמות שנעשית בבריאה כולה על ידי עבודת האדם. האדם הוא לא רק שהוא, אלא יש לו את מה שהוא פועל. ועבודת האדם הייתה אז, ועל דרך זה אצלנו, בואו נשתחווה ונכרה לפני השם עושנו, השם מלאך גאות לבש. שזו שלמות נעלית יותר משלמות הבריאה על ידי הקדוש ברוך הוא. ואם נשאל, הייתכן שתהיה שלמות יותר מאשר על ידי השלמות של הקדוש ברוך הוא? התשובה היא בהחלטתו יתברך, כן, זה אפשרי. ואכן באמת אנחנו לא רואים כל אשר ברא אלוקים לעשות, כך מתואר לנו בפרשת הבריאה, אומרים חז"ל, מה פירוש לעשות? לתקן. הקדוש ברוך הוא בכוונה השאיר עניין מסוים שדווקא הנברא יכול להשלים. כל עצם הרעיון של נתאבה הקדוש ברוך הוא להיות להתברך דירה בתחתונים, מלמד שישנה כביכול בעיה אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא זקוק כביכול לפעולה שלנו, כדי שאנחנו אלה שנעשה את הדירה. ולכן הוא פונה אלינו ואומר, כמו ש... הקדוש ברוך הוא יש לו דירה בעולמות עליונים, כך הוא רוצה גם שבעולם הזה תהיה דירה לו, דהיינו מקום התגלותו. אז כיוון שזו החלטה רצונית שלו, יש לה את כל התוקף, אם כי היא לא מבטאת שום מוגבלות, כיוון שזו החלטה של הקדוש ברוך הוא. אם כן, מה אנחנו רואים מכאן? שישנה אפשרות שהאדם יביא לשלמות נוספת על הבריאה יותר מאשר כפי שהיא נבראה, וזה מוצא את ביטויו גם כן ברעיון נוסף. פעמיים הופיעה המילה תולדות בתורה באופן מלא, שני ווים. פעם אחת בראשית הבריאה אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, ופעם שנייה אלה תולדות פרץ, ששם הופיע ייחוס עד לדוד המלך, שממנו יוצא מלך המשיח. והעובדה שבכל הפעמים המופיע תולדות חסר ואילו כאן תולדות מלא, מלמד עניין מסוים, ואכן באמת אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, כשהעולם נברא על מילואו, נברא משוכלל על צביונו. כתוצאה מחטא עץ הדעת, העולם הצטמק והרבה הרבה דברים נחלשו ונתכווצו וכו' וכו'. אבל בראשית הבריאה עולם על מילואו נברא. וזהו עולם שאנחנו לא זוכרים אותו, אלא זוכרים אותו לזיכרון קצר ביותר של כמה שעות, ולאחר מכן היה מה שהיה. אבל שוב יחזור העולם לתולדות מלא על ידי מלך המשיח. ולכן אלה תולדות פרץ שוב פעם מופיע מלא. אז אם כן, אפשר לחשוב, כמו שזה היה בתחילה, ברמה מסוימת של שלמות, אז גם על ידי מלך המשיח נחזור לאותה רמה של שלמות.
אבל אז נשאלת השאלה, אם כן, מה הועילו חכמים בתקנתם? אין אדם הורס בניין אלא כדי לבנות בניין יפה ממנו. אם העולם יחזור להיות מלא כתולדות השמיים והארץ בהיברעם, אז אם כן, לשם מה צורך בכל התהליך הארוך של הבריאה, 5,768 שנה של עבודה ושל יגיעה בתרום מצוות, מסירות נפש וכו' וכו'. אלא באמת התולדות המלא של פרץ הם בעין ארוך הרבה יותר מאשר התולדות השמיים והארץ בהיברעם. וזה שוב דווקא על ידי האדם, האדם הוא זה שיכול להביא לשלמות של להוסיף על מעשיו של הבורא. נשמע מוזר, אבל כך החליט הקדוש ברוך הוא שזה מה שיהיה, וכך זה הדבר בכן, באמת אכן קורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וכאן הרב מרחיב על התוספת שהאדם יכול להוסיף בעבודתו. והעניין בזה לאחר גמר וסיום הבריאה כולה בבריאת האדם ביום שישי, נאמר, אשר ברא אלוקים לעשות, שפירושו לתקן. והיינו לאחרי שלמות בריאתו של הקדוש, בריאתו של האדם על ידי הקדוש ברוך הוא, אשר ברא אלוקים, צריך לעשות תיקון והוספה על ידי עבודת האדם. הקדוש ברא את העולם, אבל עדיין נשאיר אפשרות שאנחנו נוסיף. מי? דווקא האדם. ובאופן מפורט יותר, אתם קוראים אדם, עם ישראל, על שם אדמל עליון. האפשרות להוסיף ולתקן ולשכלל את העולם היא דווקא על ידי קיום תורה ומצוות, כמודגש גם במתן תורה בשישי וסיוון, שנרמז ביום השישי למעשה בראשית, השישי, בהיתרה, השישי המיוחד. אנחנו מוצאים בפסוקים שבתורה שמסיימים את תיאור הבריאה ביום שישי, יום השישי, ויחול השמיים והארץ וכל צבאם, וכל יום השישי, ההי הזאת, מדוע, מה היא צריכה, למה לקרוא בערב ובוקר יום שישי? אלא כיוון שהתורה רוצה לרמז כאן ליום השישי המפורסם, שזהו ו' בסיוון יום קבלת התורה. מה הקשר בין הבריאה לבין ו' בסיוון שהיה לאחר 2448 שנה מהבריאה? אלא שכל הבריאה נבראה על תנאי. כל המציאות של הבריאה היא מותנית האם עם ישראל יקבל את התורה. וכשעם ישראל קיבל את התורה, אזי העולם מתייצב על עומדו. הוא מקבל משמעות ותוקף נצחיים. ולכן, הקיום תורה המצרות שלנו הוא המהווה את השלמות האמיתית לבריאה ואת השכלול המלא של הבריאה. ואז נחשב באותו יום שישי בסיוון שישראל קיבלו את התורה, נחשב כאילו נברא העולם עתה. ומדגישים גם כן את אותו רעיון בפסוקי שופרות לראש השנה. אנחנו בצמוד לתקיעת שופר, יש עניין נוסף, אמירת פסוקים שמדברים על מלכויות, מלכותו יתברך, על זיכרונות שהוא זוכר אותנו, ועל שופרות, כיצד אנחנו ממליכים אותו על ידי תקיעה בשופר. ומביאים פסוקים שמדברים על עניין של שופרות בתורה, ושם מופיע עניין של מתן תורה. כיוון שבריאת העולם בראש השנה היא בשביל עבודתם של ישראל בקיום התורה, וקיום התורה הוא בו' בסיוון יום השישי. אם כן, אנחנו רואים עוד זווית שהאדם הוא, וזה רק הוא, שביכולתו להוסיף בשלמות הבריאה כפי שנבראה על ידי הקדוש ברוך הוא. ביאור תוכן התיקון והוספה של ידי עבודת האדם לגבי שלמות העולם, כולל מצד אשר ברא אלוקים, שהשלמות שמצד הבריאה אינה אלא דרגת אלוקות שברך לעולם. בתורת החסידות והקבלה אנחנו מדברים על שתי דרגות של גילויים מאיתו יתברך. אור הממה לכל אלמין ואור הסובב לכל אלמין. אור הממה לכל אלמין זה ההערה האלוקית שאחראית על החייאת הטבע, הוויית הטבע, שהעולם המוכר לנו שיוכל להתקיים ולתפקד. שמיים וארץ בכל העניינים. כל נברא שביניהם מקבל את חיותו באופן פרטי, לכן זה נקרא אור ממלא, שהוא יורד ומתאים את עצמו לכל נברא ונברא. אבל זוהי רמה יחסית נמוכה של האור האלוקי, כיוון שזה אור שצריך להיות מותאם אל העולם התחתון, או אל העולמות הנמוכים, וזוהי אינה אלא דרגת אלוקות שהיא בערך לעולם. ואילו עבודת האדם בקיום תורה מצוות נמשכת ומתגלית בעולם גם דרגת האלוקות שלמעלה מעולם. כיוון שעניינים של תורה מצוות הם למעלה מהבריאה, הם לא מהלכים ודברים טבעיים, על פי דרכי הטבע אין שום עניין שאנחנו צריכים לשבת דווקא בסוכה ודווקא בתקופה שהמזג האוויר הולך ומצטנן, ועל פי דרכי הטבע כל מיני סוגים של פעולות אנחנו מבינים מה עניינם,
לעניין של תורה ומצוות הוא למעלה מהבריאה. וזה העניין של תורה מן השמיים, רק שלאחר מכן ניתנה כאן לעולם הזה כדי שכאן יפעלו ויגלו בה את העניינים. אבל התורה היא דרגת אלוקות של למעלה מהעולם. ועד שהתורה מהווה את המשכת וגילוי מהותו ועצמותו יתברך בעולם, שזה עניין דנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות יתברך דירה בתחתונים, שמציאות העולם התחתון נעשה דירה שבה מתגלית מהותו ועצמותו יתברך. מדוע השימוש בלשון חז"ל הוא בדירה? נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות יתברך דירה בתחתונים. אנחנו הרי מבינים מיידית שאין הכוונה שיש למישהו איזושהי בעיה של דיור והוא צריך לקבל אישורים ממשרד השיכון לגבי דירה. מדובר אלא המחשה כדי שיהיה ברור לנו מה הרצון האלוקי מאיתנו. אז כשם שעניין הדירה היא מהווה את המקום שבו הדר, הדייר, הבעל הבית נמצא בגלוי, לעומת מצב שהוא לא בדירתו, הוא מכוסה ונסתר ומאפק את עצמו ואת התגלותו, ואילו בבית הוא נמצא בגלוי, באין ארוך לעומת מבחוץ, כך כיוון שבריאת העולם יצרה מציאות של עולם, העלם והסתר, עולם מלשון העלם והסתר, ואילו הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה כאן גילוי אלוקותו יתברך, שהוא יהיה כאן בגלוי בעולם הזה, לכן מביאים את המשל, דוגמה והמחשה, שנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות יתברך דירה בתחתונים. כדי שנבין את הכוונה שמאפיין הדירה זה האפשרות שהבעל הבית נמצא בגלוי, וכאן זו הכוונה, שהקדוש ברוך הוא מתגלה במהותו ועצמותו. וזה תוספת על ראשית הבריאה. בראשית הבריאה אנחנו לא מוצאים כאן גילוי של עצמותו. אדרבה, מה שאנחנו מוצאים כאן זה גילוי של קולו, של הערה ממנו, זיוו, עיקר שכינה בתחתונים הייתה, אומרים חז"ל, אבל העניין של גילוי עצמותו, כפשוט וממש, עדיין לא היה כאן בעולם הזה, ומטרת הנורא עלילה על בני אדם, יצירת האלם והסתר שנוצר כתוצאה מחטא עץ הדעת, הכוונה האלוקית בזה היא להביא אותנו ליתר עומק בעבודת השם, גילוי כוחות נעלמים שבאמצעותם אנחנו פועלים את הכשרת העולם והבאת העולם לידי כך שיהיה כלי לגילוי עצמותו יתברך. נשמע מוזר ביותר כיצד עולם מוגבל יכול להיות כלי גילוי עצמותו שהוא אין סוף שבאין סוף, וכיוון שמדובר על משימה אלוקית שניתנה לנו מאיתו יתברך, רק הוא זה שביכולתו היה לסדר שעל ידי פעולה מסוימת שאנחנו עושים בתורה ומצוות אנחנו פועלים את אשר אנוכי מצווך גילוי של עצמותו יתברך כאן בעולם. המשך הבנת העניין הזה של התוספת שהאדם מוסיף בעבודתו בבריאה, אומר רבי שליט"א מלך המשיח, ויש לומר שעניין זה מרומז בבריאת האדם באופן דויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. אנחנו יודעים שכל הבריאה כולה נבראה, כלומר כל בעלי חיים וכדומה, גם הצומח, הם נבראו מיד כיצורים חיים. אם כשהאריה הראשון נברא, זה לא שנוצר תחילה, זה מין צורה מפוסלת בקרקע, ולאחר מכן מתוך זה התעורר אריה. אלא מיד מתוך האדמה יצאו אריה, ויצא נמר, ויצאו כל בעלי החיים. ושרצו המים נפש חיה, מתוך המים מיד נוצרו דגים חיים שלא היו צריכים לשום עניין נוסף, אלא מיד תפקדו כדגים. שונה הדבר ביחס לאדם, אדם הראשון נברא כביכול בשני שלבים. שלב ראשון, רק גופו נוצר כצורת חמר על הרצפה. רק איזה מין ציור של גוש אדמה, ורק לאחר מכן ויפח באפיו נשמת חיים. כלומר, האדם נברא באופן הנמוך ביותר בבריאה. וזה דבר שהוא בא ללמד, שעל ידי, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפר באפיו נשמת חיים, שעל ידי הנשמת חיים שנפח הקדוש ברוך הוא באדם, שנעשה מהעפר מן האדמה, שהוא היסוד לכל הבריאה כולה, שהכל היה עפר מן העפר, על ידי זה ניתן כוח להמשכת וגילוי הנשמת חיים בכל הבריאה כולה. אם בתחתון ביותר, בגוש אדמה, הצליח כביכול הקדוש ברוך הוא להחדיר נשמת חיים, גם שמי יאמר לו מהי משימה גדולה או מהי משימה קטנה, אבל על פי המושגים שלנו, הדבר הירוד ביותר זה מן האפר, וגם בו ניתנה נשמת חיים, בוודאי ובוודאי שכל שאר הרובדים בבריאה יכולים להתעלות ולקבל את הנשמת חיים, דהיינו את הגילוי האלוקי. אז אם כן, ניתן לכוח להמשכת גילוי הנשמת חיים בכל הבריאה כולה, לכל ראש גילוי הנשמת חיים בהבריאה עצמה,
שניכר בעולם, הכוח האלוקי שמהווה מחיית העולם, שתהיה הכרה אצל בני אדם שיש בורא, אגם שהם לא רואים אותו עדיין, אבל לפחות שתהיה הכרה באור הממה לכל עלמין. ועוד ועיקר, גילוי והמשכת נשמת חיים דה האדם, חלק אלוק הממן ממש, שעצם הנשמה שבנו יוכל לרדת ולהתגלות בתוך החלק הנשמתי הנמצא בגוף. חלק מן העצם דה אלוקה שתתגלה בעולם גם דרגת האלוקות שלמעלה מהעולם, ועד לגילוי של מהותו ועצמותו יתברך. וזו בעצם כל כוונת הגאולה, להביא לא לכאן שתהיה התגלות של איזושהי רמה אלוקית. היה לנו במעמד הר סיני כבר גילוי של שם אלוקים, היה לנו גם גילוי של שם הוויה, והיה לנו אפילו גילוי של עצמותו, אבל זה היה גילוי רגעי. ואילו הזמן של הגאולה הזה הוא שינוי בלתי הפיך בבריאה, ואז המציאות הסטנדרטית הרגילה היא גילוי עצמותו יתברך בבריאה הגשמית המוכרת לנו. אבל כל זה מתחיל על ידי עבודתו של אדם הראשון שהכריז בכל הבריאה, בואו נשתחווה ונכרעה נברכה לפני השם עושנו, השם מלך גאות לבש. שנוסף על ההכרזה דה השם עושנו, יש מישהו שעושה אותנו, דהיינו דרגת אלוקות שבערך לעולם, שעל ידה נעשית התהוות וקיום החיות של העולם, פעל אדם הראשון גילוי נוסף. פעל אדם הראשון בכל הבריאה את ההשתחוואה, הקשורה ופועלת את הכתרת המלך. הכתרת המלך היא לא עניין שנעשה בתהליך דמוקרטי על ידי הצבעה וכדומה. הכתרת המלך מתבצעת על ידי זה שהעם מקבל בהתבטלות מוחלטת את מלכותו של המלך. לכן מלך מלכותו ברצון קיבלו עליהם. ורק על ידי זה שהעם רוצה וזועק שאכן הוא רוצה דווקא את פלוני, זה מה שמגלה את כוח המלוכה אצל אותו אחד כדי שהוא יוכל לבוא למלוך. ולכן הראש השנה זה יום הכתרת המלך דיינו הקדוש ברוך הוא, שאנחנו באים בביטול מוחלט אליו יתברך, וזה בא לידי ביטוי על ידי זה שאנחנו תוקעים בשופר, לא מכריזים איזושהי הכרזה רעיונית יפה במילים, בפה, באותיות, אלא צעקת הלב, ואפילו לא צעקת הלב שבאה לידי הפה, אלא צעקת הלב שמתגלית בקרן של בהמה, ללמדך ביטול מוחלט למעלה מטעם ודעת, בלי שום הגבלה שכלית. ואם כן, פעל אדם הראשון על ידי ההשתחוואה את העניין של הכתרת המלך, השם מלך גאות לבש, שמתגלה בעולם מלכותו של הקדוש ברוך הוא, דרגת אלוקות שבאין ארוך לעולם. בפרט על פי הידוע ששורש המלכות הוא למעלה מכל הספירות, בבחינת כתר ועד לפנימת כתר, ועד למהותו ועצמותו יתברך, כיוון שדווקא הנמוך ביותר קשור לגבוה ביותר. איך בא לידי ביטוי העניין הזה של ההוספה שהאדם יכול להוסיף על שלמות הבריאה שנעשתה על ידי הקדוש ברוך הוא, איך זה בא לידי ביטוי בימים בג המלך? אמרנו שהימים בג המלך, בית ג' המלך, מכוונים למציאות שבה הקביעות של ראש השנה היא ביום שני או שלישי. באותה שיחה שבה נאמרה שיחת דבר מלכות, הראש השנה אז יצא ביום שני ולמחרתו יום שלישי, ואילו אצלנו הראש השנה יוצא ביום שלישי ומחרתו ביום רביעי. ויש לומר שעניין זה הוא בהדגשה יתרה בקביעות ראש השנה ביום ב' והמשכו ביום ג', בג המלך. כפי שאמרנו שבקביעות ראש השנה בסמיכות הכי גדולה ליום ראשון מודגשת שלמות הבריאה כולה, כפי שהיא יום אחד, כיוון שיום ראשון מבטא את יום האחד, הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, אין דברים נוספים. זה מדגיש את שלמות הבריאה, אבל כפי שהיא נבראת מצד הקדוש ברוך הוא. ואילו העילוי שנתווסף על ידי האדם, דווקא מרומז בשלילת האפשרות של הקביעות של יום ראש השנה, יום ראשון עצמו, ביום של ראש השנה ביום ראשון. כי אם בימים של באחריו, במיוחד ביום שני או ביום שלישי, בג המלך. מה ההסבר? אומר רבי, דווקא היום ראש השנה שחל ביום שני הוא המבטא את המעלה המיוחדת שנוספת בבריאה על ידי עבודת האדם. כיצד? מבואר במדרשי חז"ל שביום שני נבראת המחלוקת וביום שלישי בטלה המחלוקת ונעשה שלום, ולכן ביום שלישי בבריאה אנחנו מוצאים פעמיים כי טוב, טוב לשמיים, טוב לבריאות וכו'. עניינו בעבודת האדם. מחלוקת דיום שני מפני אלם והסתר של מציאות העולם, העולם מעלים ומסתיר, כי עולם מלשון נעלם, על האלוקות. כי המעמד הוא מצב של יום אחד, זה מצב שיש רק גילוי אלוקי, אין שום דבר שמגביל את הגילוי האלוקי, ועל כן הבריאה משדרת אחד.
היה הקדוש ברוך היחיד בעולמו, אבל זה אחדות כפי שהיא מצד הבורא. אבל העולם הוא, הנברא הוא עדיין מבחינת מצב של מחלוקת ברגע שנגיע ליום שני. יום שני מתחילה ההגבלה על האלוקות, נבראים הרקיעים שעניינם לחצות, לומר עד כאן הגילוי האלוקי, מכאן ואילך לא. זה בא למבטא גם כן את ההגבלות השונות שנוצרו בעולם כולו, וזה יוצר את האפשרות של מחלוקת. מחלוקת היא ביטוי של תחום עשיית האדם. בשלב ראשון זה ביטוי שלילי, אבל העובדה שהאדם מתחיל לפעול היא כבר מבטיחה את ההמשכיות. ההמשכיות מגיעה ביום שלישי. ואז מגיע החידוש ביום שלישי שבטלה המחלוקת ונעשה שלום בין העולם לאלוקות, באופן שהעולם גם מצד עצמו מסכים כביכול עם האלוקות. אותו עולם שביטא את חלוקתו מהאלוקות, ולכן הוא קורא לעצמו עולם, דהיינו לא קורא לעצמו הערה אלוקית אלא אני מציאות בפני עצמי, אותו עולם ביום השלישי הוא כבר משדר עניין אחר לגמרי. אלא יש לנו כבר, לא כמו ביום שני ההפרדה בין מים עליונים למים תחתונים, אלא אדרבה, ביום שלישי הייתה השלמות של מלאכת יום שני, וגם השלמות של הבריאה של יום שלישי, הצמחייה. העניין הזה של יום שלישי מבטא את ההשלמה בין הראשון והשני, ממזג ביניהם, מאחד ביניהם, לאחר שהייתה מחלוקת, העניין הזה נעשה על ידי עבודתם של ישראל בקיום התורה. ששניהם, ישראל ותורה, נקראים שלישי. אוריין תליטאי לעם תליטאי. חז"ל אומרים שלמה ניתנה התורה דווקא ביום השלישי, וביות הבוקר ביום השלישי, משה רבנו שלישי, בחודש השלישי, כיוון שהעניין של שלישי קשור במהותו לתורה. התורה עניינה לעשות שלום בין פמליה של מעלה לפמליה של מטה. על ידי התורה האדם מצליח לעשות סדר בין רצונותיו, בין חובותיו לקדוש ברוך הוא לבין הרצונות הטבעיים שיש לאדם, בין החלק הרוחני לבין החלק הגשמי. ולכן התורה במהותה עניין שלישי, ואז באופן טבעי גם כן היא, מתן תורה מתרחש ביום שלישי. עם ישראל אם כן הוא עניין של שלישי, כהנים לוויים ישראלים, הוא במהותו שלישי, כי ביכולתו לחבר בין אלוקות ועולם. מה שעושה התורה עושה עם ישראל, כי עם ישראל הוא המיישם את עניין התורה. ושלישי שמכריע בין החולקים לא באופן שהוא מצדד באחד ואז מצטבר כוח בצד אחד לעומת החלש יותר שהוא שניים כנגד אחד, אלא בא שלישי ומכריע בין החולקים על ידי זה שכולל את בית הדעות, מראה שיש מקום לדעה א', מראה שיש מקום לדעה ב', ואומר שאף על פי כן בנוגע לפועל צריך עכשיו להחליט כפי דעה מסוימת, כיוון שהעניין הוא כך וכך. אבל על ידי זה שהוא הראה שיש מקום גם לדעה מנוגדת, במילא כלל גם את הדעות המנגדות. על ידי זה שכולל בית הדעות ושניהם מסכימים לדעת המכריע. כי מאמר הזל שישראל נקראים שולמית, שוב יישוב שולמית בשיר השירים, מדוע נקראת שולמית? אומה שעשתה שלום ביני לבין קוני, לא רק עשתה בלשון עבר, עושה שלום ביני לבין קוני, על ידי עבודתם בקיום התורה שניתנה לעשות שלום בעולם. אם כן, יוצא שדווקא ביום כזה, שזה בג המלך, ראש השנה יוצא ביום שני וביום שלישי, יש לנו כאן את תוואי העבודה של בני ישראל. לקחת את ענייני המחלוקת, את אותו עולם שמשדר מחלוקת, משדר נפרדות ומנותקות, ולהפוך אותו להיות כלי ראוי להשראת השכינה על ידי זה שמגלים את העניין השלישי, העניין הממזק בין שני הקצוות. ולכן מבחינתנו בתשס"ח מודגש יותר העבודה הזאת שראש השנה אכל ביום שלישי, מודגש יותר העניין הזה של לעשות שלום בעולמו על ידי לימוד התורה, ניתנה לעשות שלום בין פמליה של מעלה לפמליה של מטה, על ידי קיום תורה מצוות ועל ידי בני ישראל. הדגשת בני ישראל בעולם זה בראש השנה שחל ביום שלישי. הרב גם מתייחס לביטוי עצמו, לאותו סימן שהוזכר לפני כן, פת בג המלך, כאשר בג המלך פת וילך, אתה פוטט מחלק את שתי הפרשיות ניצבים וילך. הרב גם מתייחס למשמעות של המילים האלה, פדבג המלך, במובן הפשוט, מה זה בא לרמז לנו. יש לבאר גם הרמז בסימן פדבג המלך, סימן לזיכרון חלוקת הפרשיות, בהתאם לקביעות השנה, בג המלך פד וילך, כיוון שכל ענייני התורה הם בתכלית הדיוק, מובן שגם בסימנים שבתורה שנקבעו על ידי גדולי ישראל, יש גם תוכן בפני עצמו. פדבג המלך הוא שם מאכל המלך, בלשון כסדים,
בלשון הכתוב, וימן להם המלך דבר יום ביומו, מפדבג המלך ומיין משתב. כלומר, המלך, בזמן כפי שדובר מקודם, המלך רצה שהנערים, אותם ילדי המלוכה, מזרע המלוכה, שנלקחו בשבי לאחר חורבן ירושלים, שהם היו חנניה, מישאל ועזריה, שהם יגדלו אצלו, ולכן הוא רצה לדאוג להם לאכול. כמובן שנותן להם אוכל לא כשר, והם עמדו בניסיון. אבל המילים מנת המלך או מזון המלך הוא נאמר בארמית פדבג המלך. אם כן, כיוון שכתוב בלשון הכתוב וימן להם המלך דבר יום ביומו, אנחנו מיד משליחים את זה ביחס לקדוש ברוך הוא המלך. אם כן, מובטחים אנחנו לפי דברי הפסוק שהקדוש ברוך הוא אכן מזמן לכל יהודי ויהודי את מזונותיו, ואכן ידוע שבראש השנה מקצבים לכל אדם מזונותיו. היינו שבראש השנה שנקרא המלך, מזמין הקדוש ברוך הוא מלכו של עולם לכל אחד ואחד מישראל את כל צרכיו, שנקראים באופן כללי מאכל. הוא מזמין את זה על כל השנה כולה, והיום ביומו, בתכלית ההרחבה, משולחן המלך. ולכן גם הפתגם עצמו, פדבג המלך, היה אפשר למצוא אולי פתגמים נוספים שיכלו להתאים לקביעות הזאת, אבל בכוונה נלקח הדבר על ידי חז"ל כדי להכריח כביכול כלפי שמיה, על ידי ריבוי אמירת הפעמים פדבג המלך, להזכיר להמלך שהוא מחויב במזונותם, במזונותיהם של בניו. וימן להם המלך כבר היום ביומו מפדבג המלך. עניין זהו בדגשה יתרה בקביעות ראש השנה ביום ב' וביום ג', שבזה מרומז שוימה להם המלך דבר היום ביומו מפדבג המלך, צריך להיות וישנו גם מצד עצם יציאותם של ישראל גם ללא עבודתם. וכפסק דין המשנה בנוגע לחיוב בעל הבית לפועלים, אפילו אם אתה עושה להם כסעודת שלמה בשעתו, לא יצאת ידי חובתך עמהם, שהם בני אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת שגם אם אנחנו לא עושים שום דבר, מעצם היותנו בני אברהם, יצחק ויעקב, מעצם היותנו מושרשים בעצמותו יתברך, אנחנו זכאים וזכאים לדרוש את העניין של הקצאת המזונות ונתינת השפע לכל יהודי בכל המצטרך לו ועד שפע עד בלידי. וכיוון שמגיד דבריו ליעקב חוקה משפטיו לישראל, מה שהוא עושה הוא אומר לישראל לעשות, אז אם כן, שהקדוש ברוך הוא צריך ליתן ונותן לכל אחד ואחד מישראל כסעודת שלמה בשעתו, לא רק די מחסורה אשר יחסר לו, שכולל גם סוס לרכב עליו ועבד לא רוצה לפניו, אלא גם לאשרו ועד לאשירו די שלמה בשעתו, באותו זמן ששלמה המלך ישב בארמונו והיה עשיר באופן בלתי רגיל. מזה מובן גם בנוגע לדין ומשפט ראש השנה, שאין מקום לטענה של מסמילים, דהיינו אותם מקטרגים חד שלום, כי השקלא וטריא שבין מימינים למסמילים אינה אלא בנוגע לעניין העבודה, אלא מצד עצם מציאותם של ישראל, בוודאי ובוודאי שלכל הדעות הפסק דין הוא שצריכה להיות הנהגה באופן דוויאמן להם המלך דבר יום ביומו מפדבג המלך. זאת אומרת שהרבי כאן פוסק למעשה שהקדוש מחויב לתת לבניו את הטופ, את הטוב ביותר, לכל צורכי האדם. בפרט שגם בנוגע לעבודה, שבוודאי שרבו המזקין, כיוון שכל ישראל בחזקת כשרות, בפרט לאחרי עבודת התשובה דחודש אלול וימי הסליחות, ובאופן שזדנות נעשו לו כזכויות ועד לזכויות ממש, בוודאי שנכתבים ונחתמים בספרן של צדיקים לאתר לחיים שנה טובה ומתוקה, בגשמיות וברוך נדגם יחד. אם כן, אנחנו רק נסיים שהקביעות המיוחדת הזו שבה אנחנו נמצאים השנה מזכירה לנו, מלמדת אותנו על התוספת הנדרשת מאיתנו, עבודת האדם, שביכולתנו להביא את אותו עולם שנברא לראשונה באופן של אחדות, ולאחר מכן הייתה הירידה לעולם של מחלוקת. ואנחנו אלה שיכולים להביא אותו לשלמות של היום השלישי, ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו, ואז מביאים לגילוי הנפלא הזה של עצמותו יתברך. וכן תהיה לנו בפועל ממש, ויתרה מזו שכבר הייתה לנו, בפרט על פי הפתגום הידוע של רבותינו עשינו, על דבר הפרסומים דביאת המשיח בעיתונים, כפי שנתקיים בפועל ממש בתקופה האחרונה, שנתפרסם בכמה וכמה עיתונים בעולם כולו, ויש להוסיף ולפרסם עוד יותר, שהנה זה המלך המשיח בא, ותכף וכבר בא בפועל ממש למטה מעשרה טפחים, ובגלוי לעיני כל באי עולם, על אחת כמה וכמה לעיני כל ישראל, ותכף ומיד ממש. וכיוון שהרבי כבר אומר שכל הסימנים כבר ניתנו, וכבר גם הסימן של כתיבה בעיתונים,
אז מה שנותרנו זה רק לומר, כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה לכל בית ישראל, שנת גאולה וישועה, והרב בשליט המלך המשיח מתגלה וגואל אותנו תכף ומיד ממש, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, לעולם ועד.